אני יושב לי בקורסה נוחה וממתין שיקראו לי. אני מאמין שזה מה שנשאל זה בדיקות דם, ומרגע שלוקחים לך את הבדיקות דם, ששם בודקים את האנזים שלפיו יש אפשרות לדעת אם היה אירוע לבבי, ייקח לפחות שעתיים עד שתהיה תוצאה. בקיצור, נראה לי שאני מחכה עד חצות לפחות, בהנחה שהכל בסדר, ואז אחזור, ואם לא, יאשפזו אותי, חס וחלילה.